נתחיל. אין לי מושג מה אתה עושה. עד איזה מכוון. בוא נתוק. לא תמיד אנחנו מקבלים את הדמות טובה עלינו. We're going.
נעשה עוד ריצה. מקווה שנצליח. המצטר שלנו דבר הרבה זה מוכר עכשיו בנהל. אני לא משחרר. We're going!
לא יכול לזוז. Thank you.
שלוש חיים אחד. והיד יצא אחר. We're going.
אני. אבל בכל זאת שניסינו אז